זה טוב לכל שעה וכל בילוי. גלה רחמילביץ', תודה לך כרגיל כמדי שבוע. אלעד זוהר חזרה אליך שם בצד השני של האולפן. כן, וממני לפז רובינזון שמרחף מעל תל אביב, ואני מאוד מקווה, פז, שיש לך מזכרת בשבילנו, פז. כן, שלום ובוקר טוב. מגובה 120 מטר מעל פני הקרקע, הכדור הפורח של תל אביב. כאן אנחנו נמצאים הבוקר. אם תסתכלו למטה, בואו רגע נראית למטה, רצפה שקופה לחלוטין. זאת אומרת שאני עכשיו בעצם עומד באוויר. קצת מלחיץ הסיפור הזה, אבל יש לי פה את יוסי קלי, שמנכ"ל הכדור הפורח בתל אביב, שירגיע אותי ויגיד לי שהכל בסדר. שלום ובוקר טוב, יוסי. בוקר מצוין. אז הכל בסדר, אין פחד, נכון? לחלוטין, אין פחד. הרצפה היא חלק מכלי טייס שמאושר על ידי רשויות התעופה הישראלית, והכל מרושיין והכל בטוח. טוב, זאת חתיכת אטרקציה. אני מכיר כל מיני אתרים כאלה ברחבי העולם, לדוגמה הגשר בלונדון, שאנחנו יכולים ללכת ולראות מה שקורה לנו מתחת. אבל אתם הראשונים בארץ שעושים את זה? נכון, אנחנו הכדור הפורח הראשון בארץ שעושה רצפה שקופה, והשני בעולם. יפה, שמה זה נותן בעצם לחוויה? עד עכשיו כל הקהל שהיה מגיע אלינו, היה מסתכל מסביב, נפעם, רואה את נתניה, את חדרה, את חריש והרי יהודה, והיה מסתכל רחוק. היום הוא מסתכל גם למטה, והוא רואה את עצמו בעצם איך נראית הקרקע מגובה 150 מטר או 120 מטר. בוא נגיד שזה לא כל כך מומלץ לאנשים עם פחד גבהים כזה או אחר. או שזה דווקא דרך טיפול בפחד גבהים. זה דרך מעולה להתמודד עם הפחד גבהים. תראה, גם אני, שאני קצת חששתי בהתחלה, אנחנו עומדים פה ורגועים לחלוטין. יפה. טוב, בוא תעשה לנו ככה סיור ותראה לנו מה אנחנו רואים מסביב ככה באופק. היום אנחנו בריאות די בינונית, נכון? אנחנו לא רואים ממש טוב למרחקים. נכון, יש לנו עדיין את השאריות של האובך שהיה אתמול בכל הארץ. אנחנו רואים לכיוון צפון את נתניה, רואים את שיקוני נתניה. טיפה ימינה את הוד השרון ורמת השרון, במרחק את כפר סבא באזור הזה. אם ככה אנחנו הולכים לכיוון הזה, אנחנו רואים גם את רמת החייל שנמצאים באולפנים שלנו. זה, הנה, אני כבר עושה לכם שלום, אני מקווה שאתם רואים אותי שם באולפן, כן? שיצאו החוצה ויראו אותנו בקלות. טיפה ימינה מרמת החייל, הם המושבות פתח תקווה ויצדון הכדורגל, ומשם מתחיל כל מטרופולין גוש דן, מבני ברק לרמת גן הקרובה אלינו, גבעתיים מאחוריה. אזור הבורסה של רמת גן שמתחבר לסרונה וכל תל אביב, הצפון הישן, שפך הירקון, רידינג ושדה התעופה ומתחבר להרצליה. שמה, זה כל כך נעים לפתוח ככה את הבוקר, דרך הכי רומנטית שיכולה להיות. גם רומנטית וגם רגועה, אין כמו כוס קפה בגובה 120 מטר. אתה אומר שאתה ילך ניס קפה. טוב, ובוא נדבר טיפה על עלויות. כמה עולה הדבר הזה, התענוג הזה? המחיר הוא מחיר שווה לכל כיס. 80 שקלים למבוגר, 55 לילד. זה מחיר שמנגיש כדורים פורחים לכולם. אפשר להגיע לפה בהליכה, לשלם מחיר סביר, וב-200 שקלים בערך משפחה שלמה עולה על הכדור הפורח. זה יופי. יוסי, תודה רבה לך מהאטרקציה המדהימה הזאת. אולי אני אשב, אני אחזיר את השידור אליכם ככה. אף פעם לא ישבתי או שכבתי בגובה 120 מטר. אתה מוזמן לעשות מה שנקרא אצלנו סלפי. מה יוסי? אתה מוזמן לעשות מה שאנחנו קוראים כסלפי שכיבה. שוכבים ומצלמים מלמעלה לכיוון הקרקע. אז אני כבר אעשה איזה סלפי שכיבה, ובינתיים נחזיר את השידור אליכם כאן מהכדור הפורח בתל אביב. אטרקציה חדשה, הכל שקוף. יאללה, ביי בינתיים. אני מת על הדברים האלה. פתאום אתה רואה אותו כזה צונח לנו מהתקרה, כזה על השולחן. הייתי ב-CN Tower בטורונטו. כן. יש להם את הרצפה הזו, זה לא... זה ממש מלחיץ. ענק, איזה כיף. אני, תודה לאל, אין לי בכלל פחד גבהים. אני...